שלום לכם, שוב איתכם ג'אג'ה מ-PCGalaxy.co.il. אם אתם שמים לב, לאחרונה אנחנו מתחילים להעלות סרטונים בקצב יומיומי, אז אני מבקש מכם להירשם לערוץ שלנו ולתת לנו לייקים לסרטונים, ואם אפשר גם לעזור לנו לפרסם את הערוץ ואת הקהילה עצמה. אוקיי, אז במדריך הזה היום אני הולך ללמד אתכם לעשות ספרי לקונטר. מה שתצטרכו זה להוריד מהדסקריפשן את התוכנה הנ"ל, HL Tag Converter, ותמונה שאתם רוצים לעשות ממנה ספרי. אז ניכנס לתוכנה, נלחץ על Open Image, ונבחר את התמונה. אם אתם שמים לב, התוכנה היא ממש מודרכת, ואפשר אפילו לעשות אותה בלי מדריך, כי זה 1, 2, 3, וזה לא נותן לעשות שום שלב בלעדי זה. אבל עדיין אנחנו נעשה, כי יש עוד בעיה נפוצה שלהרבה לא עובד החתימה בקונטר, ואני אראה לכם אותה אחר כך. אוקיי, שלב שני, Adjust Image, אני ממליץ לכם להשאיר את זה ככה, כי זה לקבוע איזה גודל החתימה, ובטח התמונה שאתם רוצים זה הגודל שאתם רוצים. אם לא, תערכו את זה בצייר או פוטושופ, תעשו לעצמכם טובה, לא פה. תעשו Apply Change and Convert to 256 Colors. עכשיו שלב שלישי, Save Tag. אנחנו שומרים את התמונה בפורמט אחר. מה שאנחנו צריכים זה Export to Wide File. אוקיי, נשמור את זה בשם Temp Decal. בשולחן העבודה. וברגע זה ששמרנו אותו, אנחנו כבר לא צריכים את התוכנה. והדבר היחיד שאנחנו צריכים זה ה-Temp Decal. אוקיי, אז ניכנס לתיקיית ה-Counter Strike. ואני מזכיר לכולם שמי שאוהב סיקורים לחומרה וכל מיני דברים שקשורים לגיימינג, להיכנס ולהתעדכן באתר PCGalaxy.co.il. אוקיי, אז ניכנס לתיקיית C-Strike, ונכניס פשוט את הקובץ הזה לפה, ופשוט נאשר את זה, להחליף את זה בקובץ הקודם. אז משהו שכולם עושים, זה פשוט להיכנס אחרי זה לקונטר ולבדוק אם זה עובד, והם עושים דבר שטותי מאוד, כי מה שזה יעשה זה פשוט החליף את הקובץ בקובץ הרגיל של הקונטר, משהו שמבאס מאוד. מה שנעשה פשוט לפני זה, זה מאפיינים על הטמפ דקל, ונסמן קריאה בלבד. מה שזה עושה זה לא מביא להחליף את הקובץ, ומשאיר אותו כקריאה בלבד, אבל עובד. אוקיי, אז בזאת סיימנו את המדריך, אתם מוזמנים לנסות ולראות אפילו שזה עובד. אני עדיין מזכיר לכם להירשם לערוץ, להירשם לפורומים של הקהילה, ולהתעדכן בסיקורים שלנו. כאן אני הייתי ג'אג'ה מ-PCGalaxy.co.il, מדריכים לא מהגלקסיה הזאת. יאללה ביי.